אז מה קורה חברים, כאן דוד בעוד סרטון, והיום אנחנו הולכים לשחק בבראול סטארס. כן, ואנחנו פה עם קרו מכניק אני לא טועה, בוא נראה. כן, קרו מכניק נקש כתוב, ואנחנו הולכים לשחק איתו היום. בוא נתחיל. אנחנו הולכים לעשות ניצחון עם 4 הלג'נדרים כמו שאנחנו רוצים. אוי לא פרנקיו. היה לנו סיכוי על תיבה אבל הוא מתקרב, אז חבל. מה? הצלחנו להרוג את פרנק לפחות. פרנק לפחות מת. מה? הוא כבר בקרב מכריע מוזר. טוב, בוא נהרוג את רוזה בקליל. זה לא כל כך בקליל כי זה רוזה אתם יודעים. יואו, יש לה כל כך הרבה ספאפ פעמים. זה לא כזה טוב. הצלחנו להרוג אותה, יפה. עם קרו מכניק בסרטון של היום ניצחון. טוב, בוא נלך עכשיו. נשים את, בוא נראה נצא. בואו מכניק. לא זר, שכחתי. טוב, בוא נתחיל עוד משחק. 7:42 עכשיו בערב. יש לי 19 בדיוק לפלאפון. טוב, אבל עדיין יש לנו מספיק לסרטון את הסרטון, והסרטון יעלה, אל תדאגו. חברים, המטרה של הסרטון שלנו בלייקים זה לכתוב. לא הגענו למטרה הזאת אף פעם, אבל 100 לייקים, אוקיי? 100 לייקים אני רוצה. המטרה של היום זה 100 לייקים. תרשמו לערוץ גם, תנו בלייק. זה מה שרציתי להגיד, שהמטרה של היום זה 100 לייקים. תרשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון, זהו. כדי לקבל התראה על עוד סרטונים חדשים של בראול סטארס. what the fuck is going on? מה ניטה עושה כאן? אני לא יודע מה ניטה עושה כאן. ניטה היא גרועה. זה היה קל. טוב, אולי הפעם נשים את טרה. בוא ניקח את טרה. עין שלישית לטרה. טרה עין שלישית. איך קוראים לה? טרה עין שלישית. טרה עין שלישית. טרה עין שלישית. אם אתם חושבים שטרה, וואי, אם אתם חושבים שטרה עין שלישית זה שם קצת מוזר, אין לך נכון.
תהרוג אותם, אבל הצלחנו להרוג אותו לפחות. בואו נראה עוד את מי נצליח להרוג. אבל תרשמו לי למטה בתגובות איך אני אעשה נו, אז נו. אבל יש איזה סרטון שאני אסביר לכם איך להוריד את זה. זה ממש קל. אני לא יודע, אני מצאתי את שיטה הזאת לפני הרבה זמן. תקנו. בינתיים, דרין, איך שקוראים לו. לא כל כך יודע את השם שלו בדיוק, אבל יש. ניצחנו חברים. טוב, בואו נעשה משחק. סנטה מייק. טוב, אנחנו סנטה מייק. איך רואים זה קוראים לזה? סנטה מייק. זהו, סנטה מייק. סנטה מייק. סנטה מייק חזק. בואו נתחיל. רוזה הרגה אותנו. זה מה שקורה שסנטה מייק מפסיד. מה? זה מוזר אותה. טוב, יש לנו עוד כמה דקות נראה לי לסרטון. עוד 4 דקות יש לסרטון, כי אני רוצה לגמור אותו בדיוק עוד 4 דקות. בואו ניקח לעוד דקות הזה. מורטיס. ככה מורטיס נראה הכי טוב, לדעתי. לפחות לדעתי הוא ככה נראה הכי טוב. שאני אצליח לנצח עם מורטיס לא כזה טוב. אבל הוא מעניין. אני לא לכם אני כזה טוב, אבל הוא לא יודע. טוב. ממש 3 דקות עד שהסרטון הזה הולך להיגמר. אני חושב לשים את דבאבל. ניצחון קצר נעשה איתו. בום בום. כן חברים, אנחנו ממש קרובים ללאון הזה, אז אנחנו נהרוג את הלאון הזה, והוא מת. רציתי שהוא ימות, אז הוא מת, אוקיי? תסתכלו, אז כאן בעצם אנחנו נלך להרוג את כל, אבל לא סתם אוי תבוא, כל פעם נצטל הזה, אנחנו לא מכיר אותו להרוג אותי עכשיו.
לא תמיד שווה לדבר שטויות, כי הם יכולים להרוג אותנו. אוי לא, אני כבר מת. ריקי יהרוג אותי ריקי שוט. בוא איתו. שווה לי כסיכון בבל שיהיה לי חליפה. חברים, הולך טוב רצח. ויש עוד דקה לסרטון, נראה לי שנעשה אותו, נראה לי שנסיים אותו ב-13 ומשהו דקות. טוב, זה נראה לי הסרטון היום, אני לא יודע. אני מתלבט גם פה לגמור את הסרטון, אבל לא, אנחנו נעשה עוד משחק עם ביט 8. כאילו, לא הראיתי לכם איך משחקים, כאילו לא שחקים ביט 8, אז כאילו תסתכלו, הסרטון הזה מי שיואב יואב, אבל לפחות תתנו בלייק ותתנו בסאב ותתנו לערוץ, לפחות כאילו סרטון של הבראול סטארס הקודם, סרטון הבראול סטארס הקודם הגיע ל-16 צפיות. סרטון הבראול סטארס, לא נראה לי ששמעתם אותו בגלל המשחק, אז סרטון הבראול סטארס הקודם הגיע ל-16 צפיות והוא רק אתמול עלה, 4 לייקים קיבל, ואני מודה על זה. אבל יש איזה מישהו שאני לא יודע שנתן דיסלייק, ואם הוא לא אהב את התוכן הוא יוצא לי מהערוץ, למה הוא נותן דיסלייק? אבל בכל מקרה, מי שאהב את הסרטון סבבה, אבל תקשיבו, רק תרשמו לערוץ, תלחצו על הפעמון, תתנו בלייק, וזהו. זה מה שאני מבקש שתעשו. פשוט בואו נתחיל את משחק אחרון. חברים, זה מה שאני רוצה שתעשו. אני מבקש את המטרה הכי קטנה, לייק, פעמון, לרשום לערוץ, וזהו. זה פשוט זה שנייה לעצור את הסרטון, ללכת, ללחוץ על הכפתורים האלה כמו שביקשתי, וזהו. יש כאן באבל אחד משוגעת. טוב, הצלחנו להרוג אותו חברים. כן, לא הצלחנו להרוג את באבל. או, הנה, רלוויון בדיוק. נשמע. איפה יריב? סליחה, חברים, שאלתי. הנה היריב, ראיתי אותו. אני יכול ליריבה שלנו, רגע. זה אוטו של רוזה. יש חברים, עשינו את הניצחון. מקווה שאהבתם את הסרטון, תנו בלייק, תרשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון, ועד מחר, יאללה ביי. שנייה, זה לא כל כך עבד.